שלום לכם, אני שמחה שחזרתם להמשך האימונים. אנחנו ממשיכים לפתור תרגילים בנושא של מרחב שורות, מרחב עמודות וכן הלאה. בואו נתחיל. כהרגלנו נתחיל מתזכורת, למטריצות שקולות שורה אותו מרחב שורות, למטריצות שקולות עמודה אותו מרחב עמודות, ואם A מטריצה מסדר M על N, שורה RI של A מתאפסת בדירוג, אם ורק אם היא צירוף לינארי של השורות האחרות. בואו נפתור קצת תרגילים בנושא הזה. אז הנה תרגיל או דוגמה מספר 1. נתונים שני תתי מרחבים של R3. הראשון זה הספן של 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. השני זה W שווה לכל האיברים מהצורה A ועוד 2B, 4A ועוד 11B, 7A ועוד 20B, כש-A ו-B שייכים ל-R. מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים להראות ש-U שווה ל-W. אז הנה איך אנחנו נעשה את זה. עד עכשיו הראינו שוויון בין מרחבים על ידי הכלה כפולה. שהמרחב U מוכל ב-W, המרחב W מוכל ב-U, וקיבלנו שוויון. עכשיו נעשה את זה בדרך אחרת לגמרי, הרבה יותר נוחה וקלה לעבודה. אנחנו נבנה מטריצה A ששורותיה הקבוצה הפורסת הנתונה של U. אחרי זה נבנה מטריצה B ששורותיה יהיו קבוצה פורסת של W. קבוצה פורסת של W אין לנו פה, אבל אנחנו יודעים למצוא אותה. אנחנו נעשה את זה על ידי הוצאת סקלרים מהאיבר הכללי. אם תוציאו מפה סקלרים את A ו-B, תקבלו במקום איבר כללי, נוכל לקבל A כפול ועוד B כפול, ולכן נוכל לכתוב את W בתור הספן של 1, 4, 7, 2, 11, 20. כתבנו את W במקום באמצעות איבר כללי, באמצעות קבוצה פורסת. עכשיו נוכל לבנות מטריצה עבור המרחב W. נמצא לכל מרחב קבוצה פורסת אחרת על ידי ביצוע פעולות אלמנטריות. זוכרים? במטריצות שקולות שורה אותו מרחב שורות, נמיר את הקבוצות הפורסות שכתובות לנו פה בקבוצה פורסת אחרת, שיהיה לנו נוח יותר לעבוד איתה. אבל איך נשווה בין U ל-W? אנחנו נשתמש בעובדה שלכל מטריצה שקולת שורות לקנונית יחידה. במקום לנסות לקבל מ-1, 4, 7, 2, 11, 20 את הקבוצה הפורסת שכתובה פה, או להפך, מאלה לקבל את הקבוצה הפורסת שפה כדי להשוות ביניהם, אנחנו פשוט נדרג את שניהם לקנונית. ומה אנחנו נעשה? אנחנו נשווה שורות שונות מאפס בקנונית. למה? כי ראינו, לא בהכרח המטריצות יהיו שקולות שורה. אנחנו רק רוצים את המרחב הנפרס על ידי השורות שהן לא אפס, שמשפיעות על הפריסה. אם נקבל את אותה קבוצה פורסת, יהיה לנו את אותו מרחב. ואם לא, אז לא, כי זו קנונית, וקנונית יש רק אחת. לכן השורות חייבות להיות זהות. אז בואו נתחיל. הנה המטריצה A עבור המרחב U. מוכר לנו, נכון? כל הזמן אנחנו משתמשים באותה דוגמנית. בשביל זה היא פה, להדגים לנו את כל הדברים. ומיידית אנחנו מקבלים צורה קנונית, 1, 0, מינוס 1, 0, 1, 2. הנה המטריצה B עבור W. 1, 4, 7, 2, 11, 20. עכשיו אנחנו רוצים להשוות. לכן, במקום לנסות להגיע מ-1, 0, מינוס 1, 0, 1, 2 למה שכתוב פה, אנחנו נדרג גם את זה לקנון. אם נקבל את אותן שתי שורות 1, 0, מינוס 1, 0, 1, 2, הרי שיש את אותה קבוצה פורסת. כל הבדל קטן בקנונית כאן, שיהיה שונה מהקנונית כאן בשורות השונות מ-0, יגיד לנו שזה לא אותו מרחב. אז מה יקרה הפעם? בואו נראה מה אנחנו מקבלים. אנחנו לא משווים שקולות שורה, אלא רק שורות שונות מ-0. הנה דרגנו לקנונית וקיבלנו 1, 0, מינוס 1, 0, 1, 2. קיבלנו בדיוק את אותו דבר. לכן גם U וגם W שווים לספן של 1, 0, מינוס 1, 0, 1, 2, ולכן U ו-W אכן שווים. אז למעשה הפכנו בעיה של הכלה כפולה לבעיה של דירוג מטריצות, שאת זה אנחנו עושים כבר הרבה מאוד זמן. הנה עוד דוגמה. הראו שבמטריצה הבאה מרחב השורות שלה שווה למרחב העמודות שלה. מי זאת המטריצה? באופן מאוד מפתיע, זה שוב הדוגמנית.
אנחנו כבר ראינו שעבור המטריצה הזו, תזכרו בשיעור קודם, אנחנו ראינו שהיא שקולת שורות למשוחלפת שלה. כלומר, אם אני מדרגת את A, את הדוגמנית, אני מגיעה לפה, ואם אני אדרג את המשוחלפת, אני אקבל בדיוק את אותו הדבר. אבל לפי משפט, למטריצות שקולות שורה, אותו מרחב שורות, ולכן שימו לב מה קיבלתי כאן. row A שווה ל-row AT. row A, מרחב השורות של A, שווה למרחב השורות של AT, אותם שורות שונות מ-0 בקנונית. אבל row AT זה כל A, ולכן row A שווה לכל A. מרחב השורות של A שווה למרחב העמודות של A. האם תמיד row A יהיה שווה לכל A? האם תמיד מרחב שורות שווה למרחב עמודות? שאלה טובה. מה אתם חושבים? שלא. הנה, הדוגמנית הביאה לנו מישהי אחרת. 0, 1, 0, 0. בואו נבדוק. מה מרחב השורות כאן? מווקטור ה-0 אפשר להתעלם. נקבל שזה הספן של 0, 1. הספן של 0, 1 זה ציר Y. ומה מרחב העמודות? שוב, מ-0 מתעלמים. זה הספן של 1, 0. רגע, הספן של 1, 0 זה ציר X. טוב, מרחב השורות ממש לא שווה למרחב העמודות. הנה דוגמה נוספת. נתונים שני תתי מרחבים של R2X. U יהיה הספן של 1, 2, 3 פולינומים, ו-W יהיה שווה לכל האיברים מהצורה A ועוד BX ועוד CX בריבוע, כך ש-A ועוד 2B מינוס C שווה ל-0. ואנחנו רוצים לדעת שוב, האם U שווה ל-W? מה אנחנו נעשה הפעם? תחילה צריך למצוא קבוצה פורסת ל-W. איך אנחנו עושים את זה? יש לי פה תנאי, אני מציבה את התנאי בפנים, מקבלת איבר כללי, A ועוד BX ועוד A פלוס 2B, X בריבוע, הצבתי במקום C, A ועוד 2B. עכשיו נוכל להוציא סקלרים החוצה ולקבל ש-W זה הספן של 1 ועוד X בריבוע, X ועוד 2X בריבוע. אי אפשר לשים פולינומים במטריצה ולדרג. קודם, הוקטורים שלנו היו ב-Fn. שורות של מטריצה גרות להן ב-Fn. אז אפשר לשים דברים במטריצה ולדרג. מה נעשה הפעם? יש לנו פולינומים. אנחנו לא יכולים לשים פולינומים בתור שורות של מטריצה. איך בכל זאת נעזר במשפטים שלנו של מרחב שורות ועמודות? מה שאנחנו נעשה, אנחנו לא יכולים לשים את הפולינומים, ולכן אנחנו נשים את המקדמים של הפולינומים. את ההצדקה המתמטית לזה אנחנו נראה בהמשך, אבל תחשבו לרגע מה אנחנו עושים. אנחנו פשוט לוקחים את ה-X'ים, שמים אותם בצד, לוקחים רק את המקדמים, במילא הם אלה שמושפעים מכל הפעולות שאנחנו עושים, נעשה את הפעולות על המקדמים, ובסוף נחזיר את ה-X'ים. את X ו-X בריבוע נשים בצד, נקבל את המקדמים 0, 1 ו-2. את 1 ו-X בריבוע נשים בצד, נקבל את המקדמים 1, 0, 1, וכן הלאה. נעשה את מה שאנחנו רוצים לעשות, ואחרי זה נחזיר חזרה את ה-X'ים. בואו נראה איך זה נראה. וכמובן, אנחנו נדרג לקנונית ונשווה שורות שונות מ-0, כי זאת השיטה שלמדנו לעשות. אז הנה, זה U, הספן של שלושת הפולינומים, אנחנו נבנה את המטריצה A רק על ידי המקדמים. עוד לא ראינו את זה בשיעור הזה, את המטריצה הזאת. טוב, שוב הדוגמנית הגיעה. אנחנו כבר יודעים מה יוצא אחרי הדירוג. והנה W, ראינו שזה הספן של 1 ועוד X בריבוע, X ועוד 2X בריבוע. בואו נבנה את המטריצה B עבור הפולינומים של W. והנה, קיבלנו ישירות מטריצה קנונית 1, 0, 1, 0, 1, 2. ופה קיבלנו בשורות השונות מ-0, 1, 0, מינוס 1, 0, 1, 2. אפשר לראות שהמטריצות לא זהות, יש לנו פה בדיוק הבדל באיבר אחד. כאן יש מינוס 1 וכאן יש פלוס 1. זה הבדל אחד קטן, אבל יחי ההבדל הקטן. זה לא אותן שורות שונות מ-0 בקנונית, ולכן אפשר לומר בוודאות ש-U ו-W הם לא אותו מרחב. U שונה מ-W. שואלים פה שאלה מעניינת. מה קורה הפעם
בפעמים שהקבוצה הפורסת זה בכלל מטריצות. אין לי שם איקסים, אין לי שם מקדמים, מה אני עושה אז? ובכן, במקרה הזה אנחנו לוקחים את המטריצות וכותבים אותם כשורה אחת ארוכה. לכתוב מטריצה כשורה אחת ארוכה, אנחנו קוראים לזה לשטח את המטריצה, לכתוב אותה בצורה שטוחה, כשורה אחת ארוכה. בואו נראה איך עושים את זה בדוגמה הבאה. אנחנו מחפשים קבוצה פורסת מינימלית למרחב הבא. הספן של 1, 2, 3, 4 מטריצות מסדר 2 על 2. אז כמובן לא נתחיל לחפש מי פה צירוף לינארי של האחרים, קשה לנו לזהות, קשה לכתוב צירופים לינאריים, ויש לנו פטנט שעובד יופי, לשים דברים במטריצה ולדרג. אז אנחנו לא יכולים לשים מטריצות בתוך מטריצה. אז מה אנחנו כן עושים? אנחנו משטחים את המטריצות. הנה, המטריצה הראשונה, 1, 3, 2, 5, תהפוך להיות לשורה 1, 3, 2, 5. שוב, ההצדקה המתמטית תבוא בהמשך. כרגע מה אנחנו עושים? את השורה 2, 5 במקום לכתוב למטה, בואו נכתוב ליד. בפועל מה זה משנה איפה היא כתובה? כך גם המטריצה הבאה. במקום לכתוב את 1, 9 למטה, נכתוב אותו ליד 1, 4. נקבל 1, 4, 1, 9. שורות כאלה כן אפשר לשים במטריצה ולדרג. נעשה כך עם שתי המטריצות האחרות. נקבל מטריצה 4 על 4, שאותה אנחנו יכולים לדרג, וממנה לבנות קבוצה פורסת קטנה יותר. נדרג לקנונית. זו לא קנונית, נכון. למה? לא באמת צריך לדרג לקנונית. מספיק לנו לדרג. הנה, התאפסו לי שתי שורות, עכשיו אני אוכל לקחת קבוצה פורסת, רק את השורות השונות מ-0, כי השורות שהן 0 מתאפסות, צירוף לינארי של השורות האחרות, בוודאות אפשר לוותר עליהן. זהו, מה קיבלנו? שהספן, שיו, שהוא הספן של 4 המטריצות האלה, שווה גם לספן של 1, 3, 2, 5, ושימו לב, אני בונה מהשורות חזרה מטריצות, לא לשכוח. צריך להחזיר את המבנה שהיה לנו בהתחלה. 0, 1 ומינוס 1, 4, ייכתב למטה במקום ליד. נחזיר חזרה את המבנה של המטריצות. 1, 3, 2, 5 ו-0, 1, מינוס 1, 4. הצלחנו למצוא קבוצה פורסת קטנה יותר. זהו חברים, סיימנו להפעם, אנחנו נראה תרגילים ודוגמאות נוספות גם בשיעורים הבאים. תודה רבה לכם.